למטה לקחת את הדברים? לא. כמו אלה בקתדרל. כן, אבל יש לי כאן... הוא יכול להרוג אותך במכה אם אתה לא זה. יש פה עוד אחד. מה זה? זה שאתה מחשמל אותם, אה? כן, זה... נו, ספיר מחשמל. זה אני פותח? כן. טבעת קיבלתי פה למעלה איכשהו נפלתי ולא נהרגתי פה במרפסת הזאת ויש שם סנייפר קרוסבו, יש שם איזה קרוסבו פה למעלה בוא נראה לך איפה הקיצור דרך רגע, איך הוא יורדים מהבוא לשם? איך מגיעים לשם? כן לסנייפר הזה לא יודע אוי אוי, נו נפחץ לי בטעות לא, לא, אני מת צריך לא למות ממנו איך שורפים? הוא יורה עליי, בוא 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 צריך שם כאן? כן אה, לשם נעוד לא! עוד פעם נפלתי טוב, ככה אתה מגיע לקרוסבו אני עברתי את זה אני אתה נופל, אתה תגיע לקרוסבו אני לא נהרגתי מזה אה, יש פה מישהו אבל כן, זה הוונדור, אבל אם תרד למטה עד הסוף, שם זה המפתח מישהו יורה עליי, יש שם קשתים איפשהו הנה, זה הכל אתה פותח את זה, זה מוריד לך עד למטה. רוצה להיכנס? להיכנס. אני יודע, זה יחזור אותנו להתחלה, אבל... רגע. איך נכנס? יש מני. אין מקום. אה, כמעט פגע בנו הזה, אה, נחש? כן. חוף אותו למטה. לאן אתה הולך? נסגרתי למטה. לא הצלחתי לצאת משם, יורים עליך מלמה אני רואה אין לי מגילות, אבל אני לא יכול לרפות את עצמי אוי הנה זה ירד חזרה הכלוב הכלוב השני רגע, מה זה נסגר? מה? אה, אתם ליד הכלובים האלה? הנה הוא נפל למטה הוא כן, הכלוב זה קיצור דרך יש פה שני כלובים, נכון? כן, הכלוב מוריד לך למטה, צריך מפתח אבל לפתוח אותו רואים את החיים שלו, אוי וואי וואי וואי, זה בעיטה עיף לי עוד פעם, סונה בואנה, זה שואב את כל הסטמינה שהוא רועד בך סונה, משתולל
הנה, טיטן היי צ'אנק נתן לי. רגע, אתה יודע איך להגיע למטה או שאתה לא יודע? על מי אתה מדבר? על מה אתה מדבר? מה זה למטה? לפסל הזה של למטה, שמעת כן, זה כמה זה קשה כבר יכול להיות? הגעתי לשם פעם. בסדר, זה שטויות. בוא תראה. מה אתה כזה בלחץ מזה? בסדר, נגיע לזה, לאט לאט. קודם, תן לאדם להשיג נשק נורמלי. מאיפה הוא משיג? מאיפה שאני השגתי. אז בוא נלך לאופר, קח את הנשק הזה ויביא לי אותו. כן, בוא נלך. לא, לאופר אין, אופר זה גם הרג אותם כל הזמן. לא, בוא נלך להרוג אותו רגע. מה הבעיה? מה לא? הוא זרק עליי. מי? אין, הוא לא הרגתי אותו. יש לך את האביר הזה שלך פה? טוב, יאללה, בוא נהרוג אותו. אני עם פיירומנסי הורג אותו. זה הכי קל. ככה קל, מכות הוא קשה. הוא לא חוטף הרבה. מה זה פיירומנסי? מקסמים. פספסתי אותו. קח אותו. מה קח? אני ברח ממנו. שלא ילך עליי, תברח לו. אני אזיין אותו. וואו, אתה מאוד מלא, אה? כן. הוא כמעט שתה. השריון שלו הוא מאוד חזק למכות, אבל נגד קסמים פיירומנסי מוריד לו מלא. טוב, אחד אחד נרד? אתה רוצה לרד ראשון? טוב. כן, זה אחד יורד, אחד עולה. אתה רוצה להידחף איתי פה? לא יודע אם יכולים לדחף איתך, אני שמן מדי. רגע, אל תיכנסו ישר, תנו לי לצאת. זהו, יכולים להיכנס. נכנסתי ביחד עם... כן, אני רואה שכבר נכנע אליו, בכלל לא זה, התייחסתם. רד, רד. יוצא החוצה. יו. איך יורדים למטה עכשיו? לא יודע, עזוב את למטה, בוא נשיג לאדם נשק. נודניק אתה. אל תרביץ לתיבר אדם. לא, אל תרביץ, תרביץ. תראה, רגע, שלוש, ארבע, עכשיו, תראה. מה זה? כל התיבות שאתה פותח, אתה צריך תמיד להרביץ להם קודם. כאילו, עכשיו מעכשיו להרביץ להם קודם, כי... קיבלתי ספיר. לפעמים זה יצור כזה. מה ספיר? אני לא רוצה ספיר. אין, זה הנשק, זה מה שאני משתמש. זה חזק, זה עושה מלא הרבה נזק. צריך קצת אג'יל, קצת דקסטרטי בשביל זה. זה מה יש בינתיים, אתה רוצה... אבל מה זה, זה טו-הנדד? לא, אתה יכול גם ביד אחת. לא, אבל ספיר כבר יש לי. לא, זה חזק. זה נשק חזק. זה מה יש כרגע. אתה רוצה, אני יכול למצוא נשק אחר, אבל זה גם אני משתמש עכשיו. אתה יודע מה, אולי אני אשאיר אותה אצלי. נו, זה אופר. אופר, זה דמות הספייר שלך, רק שגיע אותי. מה, דמות טובה אבל. כמה דמויות אתה צריך? בשביל מה אתה פותח כל כך הרבה דמויות? תביא לו, בשביל מה באנו לפה? מה אתה צריך את זה? אתה משתמש בחרב דרקון. נראה כאילו אוכל את זה. למה, אולי נשתמש בזה גם, זה חרב מהירה, מה? זה לא חרב, זה ספיר. זה שיפוד. ואם אתה לא משפר את זה, אז זה לא טוב. צריך לשפר את זה, תתחיל לשפר עכשיו כשאתם נשקים במקביל. כן? אם נחתתי את הנייט צ'אנק, אתה הבאת לי כבר. יש פה עוד נחל של אמת. פה אתה הולך לאט, זה ביצה כזאת, זה קשה. כמו זפת. זה סוכן. הנה, יש פה אחד מאחוריי, ועוד אחד לפניי. והנחש. בוא נוריד את זה מאחורה קודם? כן. זה יורה, לא? כן, הם יורים אם אתה רחוק מהם. אפשר לרוץ פה? אפשר, אבל אתה רץ לאט. זונה, זילי, מכה מה זונה.
Ok. קיבלנו 2000 יומיינטי. או הנה פה הבריון הזה. לא אתה מבריא? אני יודע שזרוק את האבנים. בוא נהרוג אותו? רגע. כן, עדו. זה שפתח את השער, זה לא זורק אבנים. אוקיי, בוא נהרוג אותו. יאו, הוא בא. אולי הוא בסך הכל בן אדם טוב. אפשר לדבר איתו? וואו, וואו. נראה שהוא רוצה לדבר. יאו, להטיף, להטיף אותו. כמה חיים יש לו? זה עומד. אין לו חיים. קיבלתי את איתן הייצ'אק. הנה, אתה רואה פה, זה למטה. זה מה שצריך, לא? הכניסה. פה פתח את השערים מפה. יאללה, נלך להרוג אותו? מה צריך לעשות שם? להרוג את הבוס. רק להתחמק ולהרביץ לו, אני לא זוכר שיש פה משהו מיוחד. עשיתי את זה לפני מלא זמן. היה צריך להרוג את המיניבוס, כי המיניבוס כל הזמן זורק עליך, זה שרקת למעלה. אם אתה לא הורג אותו ונכנס לבוס, אז זורק עליך כל מיני אבנים. זהו, אני יודע שאפשר להפיל אותו למטה. זה אין טקטיקה מיוחדת כמו שאני זוכר. הוא מוציא גרגוילס. אף חטפתי את זה. נעשה לו קצת כסמש, נראה לי זה טוב רגע. אוי, חטפתי, לא הפיל אותי למטה. טוב, אני מת. כדאי להתחמק, שלא עוד פעם יעיף אותי, עוד פעם הוא יעיף אותי. מה יהיה? הבאתי לו ברגליים. לא מגיע לשום מקום אחר. הוא צריך איזה פליינג מאונט. הוא רוצה אותו בראש. היי, הוא תפס אותי! תפס את שתינו. תפס את שתינו! מה זה, הוא לא עולה בחיים בכלל. כן, הוא לא עולה בחיים. אוי, עכשיו הוא פגע בי. הוריד לי את כל הסטמינה. יואו, הוריד אותי. ידע עם החיים! וואו, שתק, הוא לא יודע מה. תפס אותי! לא יודע, כן הוריד. טוב, אין לו הרבה חיים. אוי, נו. איך אני מוריד לו חיים, תראה איך אני פוגע בו. וואי, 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 וואי. עזרו? הוא פוגע בחד. לא שחרר אותי. אולי הוא ירים אותך. טוב, תירה עליו. רגע, נחליף את הפוסט והפוסטה. אין לו הרבה חיים. אני שותה את השיקויים. וואו!
felmerni. Amúgy, nem baj! Vinni már, ne nem tudsz lo. Ezt a stő. Hibárdió mehető. Tecelem ez? Hogy jöttem a klét? Becsulám. Gyere, legfal! Szedd a fut!